מריה רייכה נולדה בגרמניה בשנת 1903. Maria Reich est née en Allemagne en 1903. היא התעניינה במתמטיקה ובשפות. Elle s'intéressait aux mathématiques et aux langues. היא למדה מתמטיקה באוניברסיטה. Elle a étudié les mathématiques à l'université. היא גם למדה גיאוגרפיה ופיזיקה. Elle a aussi étudié la géographie et la physique. היא הפכה למורה. Elle est devenue enseignante. היא עברה לפרו בשנות ה-30. Elle a déménagé au Pérou dans les années 1930. היא עבדה כמורה פרטית בפרו. Elle a travaillé comme tutrice au Pérou. היא למדה שם ספרדית. Elle y a appris l'espagnol. היא התעניינה בתרבות הפרואנית. Elle s'est intéressée à la culture péruvienne. היא פגשה היסטוריון אמריקאי בשם פול קוסוק. Elle a rencontré un historien américain nommé Paul Kosok. פול קוסוק חקר את קווי נסקה. Paul Kosok a étudié les lignes de Nazca. מריה רייכה התחילה לעזור לו. Maria Reich a commencé à l'aider. היא נסעה למדבר נסקה. Elle a voyagé dans le désert de Nazca. היא ראתה קווים ענקיים על הקרקע. Elle a vu d'immenses lignes sur le sol. היא הוקסמה מהם. Elle en est devenue fascinée. היא האמינה שהקווים חשובים. Elle croyait que les lignes étaient importantes. היא מדדה רבים מהקווים. Elle a mesuré beaucoup de lignes. היא הלכה מרחקים ארוכים במדבר. Elle a parcouru de longues distances dans le désert. מזג האוויר היה חם מאוד. Le temps était très chaud. לפעמים היא עבדה לבד. Parfois elle travaillait seule. היא השתמשה בסולמות כדי לראות את הקווים טוב יותר. Elle utilisait des échelles pour mieux voir les lignes. היא ציירה מפות של קווי נסקה. Elle a dessiné des cartes des lignes de Nazca. היא נקטה את המדבר בזהירות. Elle nettoyait soigneusement le désert. היא הגנה על הקווים מפני נזק. Elle protégeait les lignes contre les dommages. אנשים רבים לא הבינו את עבודתה. Beaucoup de gens ne comprenaient pas son travail. כמה אנשים צחקו על הרעיונות שלה. Certaines personnes se moquaient de ses idées. אבל היא המשיכה את המחקר שלה. Mais elle a continué ses recherches. היא הוציאה כמעט את כל כספה על הפרויקט. Elle a dépensé presque tout son argent pour le projet. היא חיה בפשטות רבה. Elle vivait très simplement. היא לעתים קרובות ישנה ליד המדבר. Elle dormait souvent près du désert. היא חקרה צורות של חיות בקווים. Elle a étudié les formes animales dans les lignes. היא גם חקרה צורות של ציפורים. Elle a aussi étudié des figures d'oiseaux. קו אחד נראה כמו קוף. Une ligne ressemblait à un singe. קו אחר נראה כמו יונק דבש. Une autre ressemblait à un colibri. היא האמינה שחלק מהקווים קשורים לאסטרונומיה. Elle croyait que certaines lignes étaient liées à l'astronomie. היא כתבה ספרים על קווי נסקה. Elle a écrit des livres sur les lignes de Nazca. אנשים ברחבי העולם למדו על הקווים. Des gens du monde entier ont appris l'existence des lignes. תיירים התחילו לבקר בנסקה. Les touristes ont commencé à visiter Nazca. מריה רייכה רצתה לשמור על המדבר. Maria Reich voulait préserver le désert. היא הזהירה אנשים לא להרוס את הקווים. Elle avertissait les gens de ne pas détruire les lignes. היא הפכה למפורסמת בפרו. Elle est devenue célèbre au Pérou.
היא קיבלה פרסים על עבודתה. Elle a reçu des récompenses pour son travail. ממשלת פרו כיבדה אותה. Le gouvernement péruvien l'a honorée. היא הפכה לאזרחית פרואנית. Elle est devenue citoyenne péruvienne. היא המשיכה לעבוד בגיל מבוגר. Elle a continué à travailler jusqu'à un âge avancé. הראייה שלה נחלשה מאוחר יותר. Sa vue est devenue faible plus tard. אבל היא עדיין אהבה את קווי נסקה. Mais elle aimait toujours les lignes de Nazca. היא עבדה למען נסקה במשך כ-60 שנה. Elle a travaillé pour Nazca pendant environ 60 ans. אנשים קראו לה גברת הקווים. Les gens l'appelaient la dame des lignes. מריה רייכה נפטרה בשנת 1998. Maria Reich est morte en 1998. היא הייתה בת 95. Elle avait 95 ans. עבודתה עזרה להגן על קווי נסקה לנצח. Son travail a aidé à protéger les lignes de Nazca pour toujours.